הגעתי לכאן לבדוק מה גורם לסקניות להתנשק כל לילה. כן סקניה, אולי תגידי לי למה את מתנשקת כל לילה? אולי את תעני לי למה את נדבקת כל לילה לכל מיני גדרות וחומות? אין תשובה. אוקיי, אני אדאג לכן לכל מיני פתרונות כדי שלא תצטרכו יותר להתנשק בלילה. נהגי המשאיות שלכם, אלה שגרמו לכם להתנשק כל לילה, יקבלו ממני כל אחד מחזיק מפתחות של סקניה שיחכה להם על המדרגה, שאני מקווה שעד הבוקר יחכה להם. המשך שהייה נעימה בקבינה.